נתחיל? לא להגיע לרמקול. אני אשתדל. כל הזמן יש כאן מולי שורה לבנה שמפתה אותי עד כאב, גם כשאין לי מה לרשום בה. יש לי מילים גדולות בתכריכים, חנותות עמוק בתוך המשולש שלי, שזה מכבר החשיך, ממתינות לתחיית הליבידו, או אולי רק לתמלוגים. אני כמו במאית של סרט זול, שאף אחד לא נכנס לראות, ואני יושבת באולם לבד, ובקטעים מרגשים אני מוחה את הדמעות. יש לי שורה לבנה שמפתה אותי עד כאב, אבל אין לי מה לרשום בה. מנסה לפרק את הלב שלי למילים, אבל כל העסק מטפטף לי בין הידיים. אני מרגישה רקנות בקצות האצבעות, מרגישה רקנות בקצה הלשון, מרגישה רקנות ברצון. האח הגדול שלנו כבר לא ביולוגי. אנחנו שבט של 500 מיליארד חברים שלא ממש מכירים, קשורים בחבלי לייק ותגובה, הפכנו לשורות, נייר הפך לחטאים שמתקלים לא רק בשריפות. בכל זאת אנחנו מדינה דמוקרטית. אבל מה בכלל את מבינה? את זונה אליטיסטית, כלבה נרקסיסטית, כבשה אנרכיסטית את, זאבה בודדה, שיש לה בדיוק 452 חברים למחירה. לכבוד השעה שהשמש מורידה זווית ומזמינה את הערביים לריקוד של בין לבין, אני מערבבת עוד כוס אחת. גם היא תיגמר מוקדם מדי ותשאיר שקיעה בתחתית, ואולי רק את החושך שהייתה אמורה לגרש. השמיים משנים צבעם לפי מזג האוויר שלי, וכשהוא סוער וקודר הם אפילו נופלים פעם בדקה. אז אני משחררת חגורה, מורידה טבעות, פורמת כפתורים, מורידה מהשיער את הגומייה, נחלצת מהמעיל, משתחררת מהחולצה, מפשילה למעלה את הסמלה, נחלצת מהמעיל. טוב, זה היה ברור שזה יקרה, זה היה ברור. אני מקלפת את הגרביים וחומקת מהגופייה, עירומה, אני מרגישה אותה, הלב שלי פועם בכף ידה של המוזיקה, כשהיא תחדל הוא יאפיר. אלה הפצעים שמצייצים עמוק בתוכי, בחלק האחורי של מוחי. לכי, וכדאי שזה מה שאני אעשה.